יופי. האם רק שניכם? אנה עוד לא? לא, מישהו עוד בא רגע. בלה בא. שלום בלה. שלום, ערב טוב. שלום בלה, את הפסדת ב5:45 הזמן לקשקש. כן. אני סיפרתי ליאיר ולשלמה על מאמר אימה שהתחלתי לכתוב היום ואסיים אותו ביום חמישי, מאמר אימה שמזרה, אומרים מזרה פחד אצל הקורא. המאמר נקרא באנגלית AYL, Animated Yiddish Literature, איפה שאני מזרה אימה ומסביר לקורא המסכן, בלי להגיד שהוא הקורבן, אבל אני רומז לו שהוא לעולם לא ידע לא לקרוא יידיש ולא להבין טקסט ספרותי ביידיש, ואני מסביר לו את כל המכשולים שעומדים לו בדרך, אפילו אם יש לו מוטיבציה, ואת כל המכשולים אני מבסס על הזום שלנו ועל הקשיים שצצים מפעם לפעם מבחינה דידקטית, ואז אחרי שהפחדתי עוד עד מוות, ולפני שהוא זורק את המאמר ולא רוצה להמשיך לקרוא, אני אומר לו, לא אלמן ישראל. אני אומר לו, אם נעשה סרטים מצוירים על טקסטים ביידיש, הרי שאנחנו נפעיל את החוש השמיעה ואת חוש הראייה שלכם כקוראים, וביחד עם ידע פסיבי כלשהו, אנחנו נתגבר על כל הבעיות שאמרתי קודם. שאלתי את יאיר ואת שלמה אם הפחדתי מספיק את הקורא אחרי שפירטתי את המכשולים. הם אומרים שזה מאמר מזרה אימה, והפתרון זה סרטים מצוירים. אוקיי. אז כשאגמור ביום חמישי את המאמר, אשלח לכם לחוות דעתכם, שהרי כל העסק הזה עם הסרטים המצוירים זה על בסיס טקסטים שאנחנו קוראים בזום, ואני כבר אומר לכם שקבוצת הזום, אני אציע כשיבוא הזמן, שנהיה מערכת מייעצת לפרסום את הספר עם התרגום לעברית של הטקסטים האלה. טוב, מכיוון שההקלטה כבר התחילה, אני מודיע שהיום יש לנו פגישה מספר 106, היום ה-14 ביוני 2021, ולפני שאנחנו ממשיכים לקרוא את דוסלצטה וורט, אני עשיתי בשבוע שעבר מעשה, ובעזרתה של טובה, אני מקווה שקיבלתם, שלחתי לכולכם טקסטים נוספים שבהם נטפל לאור דוסלצטה וורט. האם קיבלתם? כן, קיבלנו. יפה. אני מציע שלא נחכה לסיום הקריאה של דוסלצטה וורט, ושכבר עכשיו בפתיחת הפגישה הזאת, אולי יבקש מבלה, אם היא מוצאת מה ששלחנו, את מה שכתבתי, את המבוא הקצר של 2 עמודים על דוסלצטה וורט. על הרקע... אני בטח אמצא, אבל העניין הוא שאני לא אוכל להעלות את זה, זה רק שלמה יכול. לא, אתה לא צריך להעלות את זה, את לא צריכה, כי לכולם יש. אז כל אחד יכול להסתכל אצלו. אז רק רגע אחד, אני רק מציע שאם את קוראת אותו עכשיו, זה ישמש לנו מין סיכום ביניים, כדי להרחיב את הרקע ההיסטורי שעליו נכתב דוסלצטה וורט. יש לי קצת בלגן בתיקייה. הייתי צריך להגיד לכם, לא... לא, איך זה נקרא זה נקרא מבוא לדוסלצטה וורט של ביאליק.
נדמה לי. מאת יוסף טונקל, כאילו... לא, זה הפרודיה, זה טקסט אחר. המבוא שלי, מה שאני פרסמתי, הרי הכל לקוח מספר שלי. שם יש מבוא לדוסלץ סטוורט שאני כתב. עוד רגע, זה תכף ייפתח. אולי שלמה ויאיר רואים את זה ויכולים להגיד לך את השם של הדבר. מבוא לביאליק אני רואה. נכון. מבוא לדוסלץ סטוורט, נביש, דבר אחרון, לא, זה מאת חיים נחמן ביאליק. כנראה ששמרתי פעמיים את אותו טקסט ולא שמרתי את ה... אני אבדוק במייל, עוד רגע. כן. מבוא לדוסלץ סטוורט, נביש, דבר אחרון על דרך הנביאים, מאת חיים נחמן ביאליק. זה אני כתבתי. כן, אבל לזה אתה מתכוון? בדיוק. מה השורה הראשונה? רגע. בכל הנוגע לחקר היצירה הדו-לשונית בספרותינו. זהו, ככה זה מתחיל, בלה. אם יש לך שורה כזאת... כן, אז זה יש לי את זה, כן. נו, זהו. כן, בסדר, יש את זה. עכשיו, רגע, לפני שאת בלה, קוראת... אם זה... אני יכול להעלות את זה על המסך. תעלה. אני רואה את זה, אם גם יאיר רואה את זה, אז אין בעיה. אני לא רואה. אוקיי, אז תעלה את זה, שלמה. אוקיי. ליאיר זה צריך להיות באימייל שלו. כן, אני עוד לא פתחתי. עוד לא הגעתי לזה. רגע. והאמת היא שזה לא חשוב אם מעלים או לא, העיקר זה לשמוע, ואני אגיד מה כתבתי, מבוא למבוא שלי. מה שבלה עכשיו הולכת לקרוא, זה נדמה לי 2 עמודים, איפה שלפני שפרסמתי דוסלץ סטוורט, בספר שלי, טקסטים מספרות יידיש לביצוע תיאטרלי, כתבתי מבוא כדי למקם את הפואמה הזאת של ביאליק בתוך הרצף של הספרות שנכתבה בראשית המאה ה-20. וגם המבוא הזה שלי מופיע באותו ספר. טובה צילמה את זה מהספר ושלחה לכם. כן. אז בלה, את יכולה להתחיל. טוב. לא חשוב אם זה במסע. כן, מבוא לדוסלץ סטוורט, נביא איש, דבר אחרון, סוגריים על דרך הנביאים, מאת חיים נחמן ביאליק. בכל הנוגע לחקר היצירה הדו-לשונית בספרותנו, קיים עדיין הנוהג הנפסד לנתח את יצירתם של סופרים הכותבים עברית ויידיש באורח חד-ממדי, על פי אחת השפות בלבד. לגבי חיים נחמן ביאליק, ראוי ודאי לנהוג אחרת. בקורס בשם סוגיית יידיש במסכת ביאליק באוניברסיטה העברית בשנת 1962-63, על יצירתו השירית של ביאליק ביידיש, הכריז פרופסור דוב סדן בפני מאות הסטודנטים שלו, שאילו, חס וחלילה, הלכה לאיבוד כל שירתו בעברית של ביאליק, והיו נותרים רק 11 השירים שכתב ביידיש, גם אז היה ניתן להכריז עליו כעל המשורר הלאומי של העם היהודי. ביאליק, שכתב בשתי השפות, פתח את שירת הזעם שלו במונולוג ביידיש, דוסלץ סטוורט. בלה, את יכולה לדבר יותר למיקרופון, שנשמע יותר? לא שומעים מספיק טוב? אני חושב שזה לא מספיק ברור בשביל היוטיוב, אז עכשיו זה בסדר. כן. אוקיי, אני אנסה להתקרב קצת. בדיוק. המונולוג הדרמטי שלפנינו פורסם לראשונה בתחילת המאה ה-20 בכתב העת דר יוד, שהופיע בקרקוב ב5 לדצמבר 1901, עמודים 6-10. בהגדירו את הז'אנר כנביא איש, פונה ביאליק אל העם כמוכיח בשער כדי להחריד אותו משלוותו. הוא יוצא בשצף קצף נגד הפסיביות היהודית, ומוקיע את ההתנכרות של הדור ליסורי עצמו. דוסלץ סטוורט נכתב בסגנון נבואי כדי לזעזע את קוראיו.
זאת, בשונה מטענתו של אהרון צייטלין, במבוא לתרגומו לפואמה, שהמילה נביא איש היא בבחינת התנצלות, המעידה על היעדר פרטנזיות נבואיות. אהרון צייטלין, מתרגם, 1956, חיים נחמן ביאליק, שיריו היידיים, תל אביב, דביר, עמוד 10-12. מכל מקום, ההגדרה הג'אנרית אינה מתייחסת לתוכן הנבואות של ישעיהו וירמיהו, אשר יצאו נגד חטאי עם ישראל, וביאליק ודאי אינו מתיימר לדבר אל העם בשם אלוהי ישראל. עם זאת, דבריו שנכתבו עוד לפני הפוגרום בקישינב ב-1903, התגשמו תחילה בפוגרום, ואחר כך בימי מלחמת העולם הראשונה, ולא כל שכן בשואה, בימי מלחמת העולם השנייה. דוסלצטה וורט מסתיים בסדרה של כללות זעם, המעמידות את שירתו של ביאליק ביידיש, בשורה אחת עם ספרות התרמת השואה, שירתו של אורי צבי גרינברג בממלכת הצלב 1933. 23. כתוב כאן 33, אולי זה טעות, זה צריך להיות 23. אוקיי. הלל צייטלין, מורו ורבו של יצחק שדה, מפקד הפלמ"ח, יצחק כצנלסון, במאמריו ושירתו בשנות ה-30 על הצפוי מידי הנאצים ועוד. בכתיבתו הספרותית אימץ ביאליק מרוח הנבואה, בנטלו על עצמו אחריות לגורל עמו, והציג בדוסלצטה וורט דיאגנוזה מרחיקת ראות מעבר לזמנו ומקומו, גם אם הדברים יכלו להיתפס בזמן כתיבתם כהגזמה פרועה, הרי הקורא אותם בראשית המאה ה-21, במבט לאחור על תולדות היהודים במאה ה-20, לא יכול שלא לחוש את הכוח הנבואי העצור בהם. בתרגום המונולוג לעברית ננקט משלב לשוני גבוה, נשגב. המתרגמת שאהבה שימושי... סליחה, אני לא צילמתי לכם, אבל בתוך הספר הזה שפרסמתי, רותי זקוביץ' ביחד איתי, אבל בעיקר היא, תרגמה את דוסלצטה וורט לעברית. כשנגמור לקרוא את הטקסט ביידיש, אני אצלם ואשלח לכם את התרגום לעברית. אחרי שאנחנו עמלנו, אז יהיה לכם יותר קל לראות את התרגום של רותי. על זה אנחנו מדברים עכשיו. כן. המתרגמת שאהבה שימושי לשון לא מעטים משני מקורות טבעיים, א', מן המקרא, בייחוד מדבריהם של הנביאים, לאור הגדרת הסגנון בראש היצירה, ב', משירתו העברית של ביאליק, בייחוד משירי הזעם והתוכחות שלו, דבר, אכן חציר העם, על השחיטה, על לבבכם שמתם, לא ברור, שין שין מם. שין שין? על לבבכם ששמם, שדוסלצטה וורט הוא אח להם. שנעשה שומם, כנראה. כן, כן, על לבבכם של שמם. דוסלצטה וורט משתלב באורח אורגני בספרות ישראל של התרמת שואה ומלחמת עולם, שהתרגשו על עמנו בימי היטלר. לאחרונה פורסם באינטרנט, בבלוג של רן יגיל, מאמר של שמואל אבנרי, מנהל ארכיון בית ביאליק בשם על סף הכליה, ביאליק וניבוי השואה, ב8 לאפריל 2012. מחבר המאמר טוען, על פי מקורות מגוונים, כי לביאליק חלק חשוב בניבוי השואה. גם אם לא נתחשב בעדויות הבלתי ישירות שאבנרי מביא, עדויות של אנשים שהיו מקורבים לביאליק, אשר נדפסו בימי מלחמת העולם השנייה ומיד אחריה, הרי אנו מוצאים במאמרו עדויות ישירות, פרי עטו של ביאליק עצמו. עדויות אלו, מהמחצית הראשונה של שנות ה-30, מאשרות שקו ישר אחד עובר מדוסלצטה וורט, מראשית המאה ה-20, דרך המחצית הראשונה של שנות ה-20, כשביאליק ששהה בברלין, בטרם עלה ארצה ב-1924, עד 1934,
שנת מותו. ביחסו של ביאליק לגרמניה ולגרמנים, ובייחוד לעתיד יהודי אירופה, ניתן להבחין בהחמרה הולכת וגוברת. בשנת 1922 הוא מביע אי נחת מאווירה דה ברלין, איגרות חיים נחמן ביאליק ב' בעריכת פיילחובר, תל אביב, תרצ"ח, עמוד רס"ב. בעלייתו לארץ ישראל בשנת 1924, ניתן לראות גם מימוש של השקפתו על עתיד יהדות אירופה, שהתבטאה מאוחר יותר במספר הזדמנויות. בשנת 1930 הוא כותב לידידו דוקטור מאיר פינס, המתגורר בברלין, ומדי דברי כך בך, אשוב ואומר את אשר אמרתי לך פעם אחת, הצל חלק מרכושך והפקד אותו במקום הנאמן והבטוח היחידי שיש לנו בעולם, בארץ ישראל. אילו הייתי רבך, הייתי גוזר עליך על כך, ואילו הייתי אביך הזקן, הייתי בא אליך לילה לילה בחלום ומצווה, עלה לארץ ישראל והצל את נפשך ונפש בניך. ליבי מנבא לי ימים רעים לישראל השרויים בין הגויים, הימלט בעוד מועד. אם לא תוכל להציל את הכל, הצל חלק מרכושך, פן תנחם באחריתך. שם עמוד צ"ח. בהמשך ביאליק אינו מסתפק בעצות לידידים בודדים, הוא מביע את חרדתו לגורל יהודי אירופה כולם, ואף משתמש בביטוי המקראי שואה. ביולי 1933, חודשים ספורים לאחר עליית היטלר לשלטון, הוא כותב לאלף מם אפשטיין, המזכיר הכללי של קרן קיימת לישראל בירושלים. השואה אשר באה על אחינו בגרמניה גילתה לעיני כל העולם מה רעועה וכושלת עמדתו של עם, אשר לא אדמתו הוא תתמוך צעדיו. שם עמוד רס"א. עם חלוף השנים מתעצמות ומחריפות ההתבטאויות של ביאליק לגבי יהדות אירופה כולה. בשנת מותו, 1934, הוא קובע נחרצות. היהדות שבגולה, שבכל הגולה, ולא רק זו שבגרמניה, עומדת על סף הכליה. היהדות שבארץ ישראל, כלומר הקומץ הקטן, שארית הפליטה, עומדת על סף התחייה וההתחדשות. המסקנה מובנת מאליה. אל לעם בריא לנחש עתידות, כי לא נחש ביעקב. הלוואי שתהיינה עיניו הפקוחות לראות ולהכיר את המציאות של ההווה כמו שהיא. המציאות היהודית בגולה של עכשיו היא אובדן וכליה. ומי עיוור ולא יראה זאת, יימק בעברונו. שם עמוד ש"ז. זהו? תם, כן. טוב, יאיר, מה אתה אומר? המאמר הזה. לא, על העדויות של ביאליק. זה מדהים לראות עד כמה הוא חזה, אילו פשוט הוא נפטר ב-34, אבל אם הוא כבר בתחילת עליית הנאצים ב-33, הבחין לאן זה מוביל, שהתחילו חוקי... ועוד לפני, עוד הרבה לפני, בשנות ה-20. אבל ברור, אבל כן, כשהוא כתב את הדרטלס וורט, אבל כשהוא קיבל כזה חיזוק לדעתו על ידי חוקי נירנברג וכל מה שהתחיל להתחולל בגרמניה מיד עם עליית הנאצים בשנת 33. כן, עכשיו מה שמעניין, אני חושב שהרי לא אני, אבל אתם למדתם במערכת החינוך במדינת ישראל. בחיים לא שמעתם על זה, נכון? נכון. שלמה, מה אתה אומר על מה שבלה קרא? קודם כל אני אומר שמעולם לא שמעתי על כושרו הנבואי של ביאליק. כן. מעולם, זה חידוש גדול. ובית, זה מדהים, זה מאמר מדהים. זה נכון. אומרת, עדויות מדהימות, כן. מה שנחשף במאמר הוא מדהים. כן.
כן, בלה, כשאת קראת אולי לא יכולת לחשוב, אבל יש לך מה להגיד על מה שקראת? אני מסכימה למה שאומרים חבריי המלומדים. טוב, כן, אז אני... כן, זה באמת מדהים, זה באמת... עכשיו, כן, למרות שאני כבר התבטאתי, אני חושבת שהוא לא היה יחיד, כאילו, שוב, קראנו את פיינר, קראנו את כן, ברור. כן. זה הייתה כנראה קבוצה של אנשים שמן הסתם גם היו ביניהם בקשר, והזינו אחד את נבואותיו של השני. אני מניחה, כן, אני לא יודעת. אני לא חושב, אני חושב שזה כל אחד בנפרד, אבל אני חושב שגם אם היו עוד אנשים, ובאמת היו, העוצמה, איך שהוא כותב על זה, נדמה לי שהיא הכי חזקה שאני נפגשתי בה. טוב, ביאליק, נו. בסדר, לא, כי כשאת אומרת הוא לא היחיד, את כאילו מורידה מעוצמת ההתראה שלו. אני חושב שהוא ראש וראשון. עכשיו, כדי לסגור את העניין הזה, אני כבר הזכרתי את זה, אבל זה המקום להגיד את זה. לפני שנה, שנתיים, הופיע, כן, מנהל בית ביאליק, הוציא ספר שלם על ביאליק, ושם יש פיתוח עוד יותר גדול של הכיוון הזה באחד הפרקים. ואני קניתי את הספר, אבל איך אומרים, טרם הספיק אותי, חוץ מלעבור על התוכן, טרם הספיק אותי לקרוא את הפרקים שקשורים לדבר הזה, כי זה מה שמעניין. טוב, מי זוכר איפה הפסקנו? איזה עמוד, איזה שורה? עמוד 76, קראנו עד ונית אויף אייך ותפלן טוי, עד כאן. איזה שורה? זה מלמעלה, 2, 4, 6, 8, 10, 11 שורות מלמעלה. עמוד 76. שלום פרופסור. שלום אנה. עמוד 76, שורה 11 מלמעלה. נכון. כן. סליחה פרופסור, I was waiting just to be here. תחזור בבקשה. אין בעיה, אין בעיה. עמוד 76, שורה 11 מלמעלה. 11 מלמעלה. רגע, שלמה, אתה לא מעלה את הטקסט? רק רגע, אני רוצה... אוקיי. פרופסור, I was waiting for your phone. כן, אני יודע. את יודעת מה, אנה? נוכל לדבר היום בערב? כשנגמור את בערב אפשר מחר during the lunch is the best because I am... אוקיי, מחר ב-12? 2? 2, שעה שלך. זאת אומרת 3 אצלי. מחר 3 זמן ישראל, 2 אצלך. בסדר. בסדר. תחזור בבקשה יאיר, עמוד 76, איזה שורה? שורה 11 מלמעלה. 1, 2, 3. רק רגע. נגמר במילה טוי. פלן טוי. ונית אויך אייך ופולן טוי. טוי, עד כאן קראנו. כן, זה אני קראתי. לא עליכם... לא, אל תתחיל לתרגם, קודם קוראים את הטקסט. אתם רואים כולכם את הטקסט? כן. תתחיל, שלמה. ונית אויך אייך ותפלן טוי, wird eibig vollen Schimmeln und ob sie ist noch von freier geblieben, a Funk von Geist, Gefühl und Gläuben und ernster Siebts, a heiße Träer, weil ich das einzig weiß, abräumen und euer Herz wird bleiben leer an Tam
an Reich, an Leib und Leben. סוף הבית. סוף הבית. אני מציע עוד קריאה רצופה, כי היו כמה זיופים קטנים. בלה, תקראי את זה עוד פעם, רק לקרוא. Und nicht auf euch wird fallen Toi, ihr... Toi. Toi oder Tui? Ah, okay. Toi. Ihr wird ewig feulen schimmeln. Und ob's ist noch von früher geblieben, a Funk von Geist, Gefühl und Gläuben, ein ernster Sift, a heiße Träer, weil ich das einzig weiß, abräuven, und euer Herz wird bleiben leer, ohne Tam, ohne Reich, ohne Leib und Leben. עולם. שלמה, שורה ראשונה. תקרא ואז תתרגם. Und nicht euch wird vollen Toi. טוב, רגע. ולא עליכם. לא. אתה חייב לקרוא את זה נכון. ונית אויפייך ותפלן טוי, לא פול. ונית אויפייך ותפלן טוי. תרגום. לא עליכם ייפול הטל. כן, אבל לפני שאתה ממשיך, כדי להכניס אותנו להקשר הקודם, פה ביאליק ממשיך עם התוכחה שהולכת ומתעצמת ונעשית יותר ויותר קשה נגד העם שלא רוצה לשמוע. ובבית קודם היה מדובר שאלוהים יוריד טל, כן, על האדמה. אבל אז אומר ביאליק, אבל הטל הזה, טל דו, אומרים באנגלית, שנופל בבוקר על הצמחים ומרענן אותם, הטל הזה נית אויפייך ותפלת, לא עליכם ייפול הטל. שורה הבאה. ihr wird eibig vollen schimmeln. ihr wird eibig vollen schimmeln. תנסה לתרגם. אתם תמיד טיפלו, שימלן אני לא יודע מה זה. אוקיי, עיר ואייביק, תמיד זה בכיוון, הכוונה לנצח. אתם לנצח ותפוילן, אתם תירקבו, כן? תירקבו שימלן. מי יודע מה זה שימלן? אולי זה עובש. עובש, כשאתם משאירים חתיכת לחם חודש שלם, יש ירוקת עליו, זהו העובש. אתם תתמלאו בעובש, בגלל שהטל לא נופל עליכם, אתם לא תתרעננו, ואתם תירקבו ותתמלאו בעובש. שורה הבאה, שלמה. Und ob's ist noch von früher geblieben, והואיל לא והואיל, ונויב אס איז נוח. ob זה כי, זה ist noch von früher geblieben. אני מציע, ואם עדיין, אס איז נוח, ואם עדיין, כן? ואם עדיין נשאר משהו מקודם, כן, שורה הבאה. הפונק פון גייסט, לא גייסט, גייסט, הפונק פון גייסט, גפיל ונגלויבן, הפונק פון גייסט, משהו של רוח. ניצוץ. סליחה? כן. ואם עוד מקודם נשאר אצלכם הפונק, ניצוץ, כמו שבלה אומרת,
פונגייסט, ניצוץ של רוחניות. מה עוד? גפיל ונגלויבן, מלא... לא פול, גפיל. האם עוד נשאר מקודם הפונק, ניצוץ של רוחניות, ניצוץ של רגש, גפיל, אונגלויבן, וניצוץ של אמונה אצלכם? שורה הבאה. ארנסטר זיפס, הנחה רצינית. לא, רגע, קודם הקריאה צריכה להיות מדויקת. ארנסטר, לא ארנסטר, אלא ארנסטר זיפס. ארנסטר זיפס, הנחה רצינית. מה זה הנחה רצינית לדעתכם? לדעתך? יש הנחה לא רצינית? הנחה גדולה, כבדה. יש הנחה קלה? הנחה היא תמיד כבדה. כן, מה זה הנחה רצינית? יכולה להיות הנחה קלה גם. אולי זה אמיתית, כאילו. אני הייתי עונה על השאלה שלי, ארנסטר זיפס, זאת הנחה לא כלפי חוץ, אלא מתוך מודעות לכובד המצב שמעורר את ההנחה. אני יכול לעשות הנחה כשחקן כלפי חוץ, בלי שאני מרגיש את מה שמביא את ההנחה. כן, ארנסטר זיפס, אם נותר אצלכם עדיין, כן, ניצוץ של רוחניות, ניצוץ של רגש, כן, ארנסטר זיפס, הנחה רצינית, כן, שלמה? כן, זה משהו שהוא לא מצוות אנשים מלומדה, הייתי אומר. בסדר. ההייסטרר, לא הייסר, ההייסטרר, דמעה חמה. שורה הבאה. ול יכדש דוס, לא. ול יכדוש einzig weis הפרויבן. או פרויבן. או פרויבן. אתה לא, קשה לך לראות את הקמץ, נכון? או פרויבן, מתחת לאלף. ולירדוס einzig weis או פרויבן. einzig זה משהו שנגזר מיחידי. einzig weis זה אחד אחרי השני. אחד. ולכדוס einzig ואחד, או פרויבן, לא יודע מה זה. מי יכול לעזור? אולי זה קשור לנבדק, בדיקה? מה זה דוס? עכשיו אני מתעניין וליך דוס. הפועל הוא וליך או פרויבן, כן. אבל הוא אומר וליך דוס. מה זה הדוס הזה? אולי זה הזיפס או הטרר. נכון, את אותם דברים שעוד נותרו, את הניצוצות האלה, אם עוד נותרו אצלכם, וליך דוס einzig weis או פרויבן. אני אגזול אותם מכם אחד. נכון. או רויב זה גזל, גניבה. או פרויבן, אני אגזול אחד עד שלא יישאר לכם אף ניצוץ אחד. שורה הבאה שלו. Und euer Herz wird bleiben leer. תראו. ולבכם יישאר ריק. לר, ריק, יפה. שורה הבאה. on טעם, on ריח, on לייב, on לבן. ללא טעם, ללא ריח, ללא חיים וללא חיים. ללא חיי חיות, נגיד. בסדר. לייב זה גוף, לא? ללא גוף. נכון, אבל הביטוי, פה יש ביטוי אידיומטי, on לייב ולבן, בלי אור שמכסה את הגוף ובלי חיים. לייב ולבן בלי חיוניות, בלי חיות.
ביטוי אידיומטי. מתלי בו לבן, בכל מאותך, היינו אומרים בלשון התפילה, בכל מאותך. שורה הבאה? זה כבר בית חדש. אוקיי. אז אנא, הבית הבא. רק קוראים אותו, כן. Und wisst, wett, wern, Eier, Zelt. Und schleppen, wett, ihr sich mide. Wild, fremde, auf a fremder Welt. Und Bettler auf a reicher סודה, אני לא יודע סודה. איזה אותיות יש שם במילה? סמך, עין, וף, דלת, ה'. סודה, סעודה. הרייכר סודה. כן. אוקיי. סעודה. Und ständig bei fremde Schwellen. Wird ihr die Wunden sich aufdecken und wird Fremde sei euch stellen a zitterdicke Hund euch strecken und beten hilf euch Bettler לישון, נור אויס וטלן, ואת איך פר גלט. ואת עיר, לא? עיר, נכון. Und leben wird ihr Groschen. עד פה. טוב, היום בלה, בעקבות בלה כבר לא יכולה לשמוע אותי אומר, אבל בעקבות זה שאני עדיין קורא את הספר של שטיינזלץ, בלה תהיה הבעל קוירה שלנו, תקרא את זה פעם שנייה, כדי שנשמע את הריתמוס ואת המילים עם הדיוק הגדול יותר. ואחר כך אנה תנסה אותה. אנה דווקא אני מאוד מתרשמת, הקריאה שלך מאוד התקדמה. רגע, כולם מדברים פה. מה בלה אומרת? מה שאני אומרת זה שאני מאוד מתרשמת מהקריאה של אנה, היא מאוד השתפרה. מאוד. יפה. כן. אני לא הייתי ער לזה, אבל יש חלקים שהיא קוראת מצוין. נכון. אבל יש לה חוסר ביטחון, כן, כשהיא קוראת, ואני יכול להבין את זה. האם אנה אי פעם קראת ספר שלם ביידיש? כן, נכון, אבל זה לא כמו דנג, דנג, דנג. כן, בכל רם. זה שאני קראתי כמו. כשקוראים לא בקול, אז אתה סולח לעצמך אם אתה לא קורא נכון. אבל כשקוראים בקול, רואים את כל הפשלות. אז בלה, בעל קוירה שלנו, תקראי את הבית, ואז אנה תטפל. Und wisst wird werden euer Zelt und umschleppen wird ihr sich mide. Wild Fremde auf a fremder Welt und Bettler auf a reicher Sude. Und stehendig bei fremde Schwellen wird ihr die Wunden sich aufdecken. Und wird vor Fremde sie ausstellen, a zitterdicke Hand ausstrecken. Und betten Hilf auf Bettler loschen
noch ois Bettlen wird ihr vergelt und Leben wird ihr vergroschen. כן. כמו שאמרנו, והדבר מתממש, כל בית, הדברים עוד יותר קשים וחמורים כלפי העם היהודי. אנא, השורה הראשונה. תקראי אותה ואז נתרגם. Okay, I will try. This is for me some like abracadabra. Okay. Okay. Und wisst wird werden euer Zelt. Bom. אייר פלד, Euer Zelt. כן, תנסי לתרגם. Und wissen wer wird. את יודעת מה, אנה, תיקחי את המילים של השורה הזאת ותסדרי אותם כמו בפוזה, תסדרי אותם כאילו משפט בפוזה. הבנתי. Und wissen wird werden euer Zelt. בו? אני לא הבנתי. בטח. אוקיי. אייר זה אני הבנתי, צלט. מה זה צלט? צלט. אפילו אם את לא יודעת מה זה, השאלה איפה שם הסובסטנטיב. בכל השורה הזאת, איפה יש סובסטנטיב. מה שאנחנו קוראים בעברית שם עצם. אנה, סובסטנטיב, את יודעת מה זה. כן. בכל המילים האלה בשורה הזאת, האם המילה און זה סובסטנטיב? לא הבנתי. אוקיי. אנחנו קוראים סובסטנטיב לאובייקט, לדבר קונקרטי. איפה יש שם דבר קונקרטי? האם המילה און זה סובסטנטיב, זה דבר קונקרטי, זה אובייקט? אני חושב שאון זה כאילו ו. לא, רגע, אני מנסה ללכת עם אנה לעניין. כן. לא, אל תנחשי, אני שואל. כן, אבל אני, he's starting from the poems and he will have. נכון, זה לא סובסטנטיב. איפה יש שם ויסט וטברן? ויסן. זה סובסטנטיב? ויסן. טוב. אני אשאל אחרת, אנה, איפה הפועל בשורה הזאת? וייסן. ורב, כן, נכון, אני הבנתי, וייסן. כן. וייסן. To know. לא. תראו, במאמר שכתבתי הבוקר, שסיפרתי לפני שאנה באה, אמרתי שאני אומר בין היתר שצריך לפתח אצל מי שקורא ביידיש, שהוא ידע בכל משפט, אפילו אם הוא לא מבין את המילים, שהוא ידע איפה יש פועל, איפה שיש סובסטנטיב שם עצם, כן? ודברים כאלה. מי יכול להגיד איפה הפועל בשורה הזאת? אני חושב שהפועל זה ורן. רגע, לא כולם ביחד. יאיר, מה אתה אומר? וטברן. וטברן, אנה. זה הפועל. נכון. עכשיו, איך תתרגמו וטברן? זה פועל לא קל. יעשה. יעשה. זה פועל
לגבי מה שקורה בעתיד, על משהו, היינו אומרים באנגלית, in the making, משהו שהולך ונעשה. Ich will werden, du wirst werden, wird werden, wir wollen werden, sie wollen werden, ihr wird werden, sie wollen werden. ואם אני רוצה משפט יותר שלם, ich will werden הגנב. אני בעתיד אהפך לגנב. אני על פי החינוך שלא קיבלתי, אבל אם אני מקבל חינוך מסוים, ich will werden הגנב. או ich will werden פברותי. I will become. I will become, okay. I will become. עכשיו, שכחתי כבר את השורה, אז תקראי עוד פעם, אנה, את השורה. Ich wisst wird werden euer Zelt. I will. לא, רגע. שתי המילים הראשונות ביידיש, מה הם בשורה? du wisst. לא כתוב du bist. כתוב unwisst euer Zelt. unwisst werden euer Zelt. אם אני רוצה לעשות מזה משפט בפרוזה, כן, אני הייתי אומר, euer Zelt wird werden wisst. בשירה, סדר המילים שונה בגלל הריתמוס, אבל אם אנחנו עושים מזה משפט בפרוזה, euer Zelt wird werden wisst. הצלט שלכם, אני בכוונה לא מתרגם עוד, הצלט שלכם wird werden יהיה בעתיד wisst, שומם, חרב, destroyed. מה זה צלט, רבותיי? אני לא מוצאת במילון. גם אני. יפה. יכול להיות אוהל? יאיר, לא שמעתי. מה יכול להיות? אוהל. אוהל. אוכל? גצלט וצלט. צלט זה מילה יותר ישנה. גצלט וצלט זה אוהל. אייר צלט, האוהל שלכם, זאת אומרת, המקום שבו אתם חיים, שבו אתם מתכסים מפני גשם ורוח, אייר צלט, המקום שנותן לכם מחסה, אייר צלט וטברן ויסט, יהפך לשממה, לחורבה, למקום איפה שלא צומח שום דבר. ביידיש יש ביטוי פוסט ונביסט, ריק ושלא צומח שם שום דבר. כשרוצים, המילה שממה בתנ"ך, אני מניח שמתרגמים אותה ליידיש דיוויסטה, מקום שלא צומח שם שום דבר. בבית הקודם דובר על טל שלא ייפול עליכם, ואז אתם תרקבו, כן? You will be rotten, ובבית הזה הדבר עוד יותר נעשה חמור, המקום שמגן עליכם, שאתם חוסים תחתיו, הוא יהיה לשממה. אנא, שורה שנייה. Umschleppen wird ihr sich Mide. Mide. Und umschleppen wird ihr sich Mide. תרגום, אנא? They will ask for the food now. מה זה שלפן? Schleppen, don't to see, nothing. לא הבנתי. Schleppen, it's not to be blind? לא. שלפן זה לסחוב. לסחוב. כן? לסחוב.
לא יודע איך אומרים באנגלית לסחוב. To carry, אבל זה לא, but this is not to carry. רגע, אני מתחיל להסביר, עוד לא הסברתי. עכשיו, למילה שלפן, to carry משהו, לסחוב משהו, יש פה פרפיקס שלפן. עכשיו, נהפוך את השורה השנייה לשורה בפרוזה. ihr wird sich umschleppen mide. הפועל הוא wird umschleppen sich. ihr, אתם, פועל עזר של זמן עתיד, wird בעתיד, ihr wird sich umschleppen. אתם תסחבו את עצמכם ממקום למקום, כי לא יהיה לכם כבר אוהל שיגן עליכם, תישארו בלי מקום מגורים, אז אתם תהיו נע ונד ותסחבו את עצמכם ממקום למקום, ihr wird umschleppen sich mide, עייפים, מרוב שאתם תהיו נודדים ממקום למקום, כי אין לכם יותר מחסה. מאוד חמור. Who will be umschleppen? Who will be the people or he's saying... The people. ihr wird sich umschleppen, אתם תסחבו את עצמכם. איך קוראים לאיש שאין לו בית שלבוש לא טוב? השלפר. כן? למה השלפר? כי הוא נסחב, הוא לא מסודר, הוא כמו איזה סמרטוט שסוחבים. וגבונד. איך קוראים לסמרטוט בעברית? סחבה. שכנראה זה בא מלסחוב. משלפ תאין, משלפ תאר, כן? לא חשבתי על זה. שסמרטוט נקרא בעברית צחה, סחבה. מזה שסוחבים אותה כל הזמן כדי לנקות. כן. שורה הבאה, אנה. wird fremder Welt. כן. אז ihr wird sich I don't understand completely. מה את אומרת, אנה? אני לא הבנתי שום דבר. אני יודע שנורא קשה לך, אבל אני מציע שמילים שאת לומדת, בינתיים תנסי ללמוד מילים. Because the Dickman completely other translated, so he made me מבולבלת completely. רגע, איך אמרת? תגידי עוד פעם. So Dickman make me מבולבלת because he was completely choose the other words for translation. האם התרגום, אנה, האם התרגום של דיקמן עוזר? התרגום לפולנית עוזר? כן, he's writing, he translated like, you will ask with the, among the enemy, you will ask for the food in the full table of the food, something like that. לא, זה מאוחר יותר. הוא יכול להיות שהוא לא תרגם את כל הטקסט? לא, זה קודם. כשביאליק אומר, ihr wird sich herumschleppen mide, אתם תלכו ממקום למקום עייפים. You will be vagabonds. And very tired. Okay. He said, use the words how you beg it for the food in the street. לא, זה מאוחר יותר. קודם, הטקסט צריך להיות, או שדיקמן לא מתרגם את הכל. יכול להיות שהוא קיצר את הפואמה. I took the words the Grosche, and we have here the Grosche. So from the Grosche, I was going up to find the line. It's here like the what I said. He's also saying about the heart.
I will leave you the empty heart without the shemesh, bli shemesh. Without the feeling, without, you will start to be, your body will be start to be, how to say, when they start to smell bad. rotten? נכון. אז השורה הבאה, מה הוא אומר? And the ochel, the tent, will be empty, without any taste, and... טוב, אז אני חושב שהוא קיצר את הפואמה. יכול להיות שהוא קיצר. האם בהתחלת התרגום דיקמן אומר מה הוא עשה? האם הוא קיצר את הפואמה? He abbreviated the text? הוא אומר כמה מילים מה הוא עשה שם? בהתחלת התרגום? כן, כן. לא הבנתי. Where I am in the Dikman, we are in the same level, like we now translated. כן, השאלה אם הוא הסביר, כנראה שהוא לא הסביר. אוקיי, אני מבין, אנה, שזה מאוד קשה, אז אנחנו... I am not in the... I mean, this is the Yiddish words are very difficult. I mean... כן, כן. אז תראי, אנחנו את מה שאת קראת, ניתן, מי עוד לא קרא? אני. ותרגם. אולי בלה תנסה לתרגם, ואם יש לך, אנה, כל שאלה באמצע שאנחנו קוראים, תשאלי ואנחנו נענים. אז בלה, תתחיל את השורה הראשונה שאנה קרא. מה, מהתחלת הבית? מה שאנה קרא, כן. Und wird werden euer Zelt, והאוהל שלכם יהיה שומם, כן. שממה, כן. und umschleppen wird ihr sich müde, ואתם תסחבו עייפים, אתם תסחבו לכם כאילו בחיים, אתם תלכו בלי לדעת לאן אתם הולכים. כן. ותהיו עייפים. כן. wild Fremde auf a fremder Welt, זרים... למה המילה וילד? וילד זה פרא, פרוע, אבל אני לא... כן, אבל בסדר. אז לגבי זה, אנחנו פעם דיברנו על מנדלה מוכר ספרים, בהתחלה כשקראנו את מנדלה, יש ביטוי אידיומטי, הווילד פרמדר או וילד פרמדה, זאת אומרת, זרים פראים. זרים בצורה משונה כלפי האנשים אחרים. מנדלה תרגם את המילה וילד לא פרא, אלא משונה, שהרי אדם פרא או יצור פרא הוא משונה כלפי מי שסובב אותו. אז וילד פרמדה, זרים בצורה משונה, כן? זרים בצורה משונה בעולם זר, הפרמדר ולד. הלאה, שורה הבאה. Und Bettler auf a reiche Sude, וקבצנים בסעודה של עשירים. זאת אומרת, אתם תהיו, מרוב שאתם אין לכם איפה לחיות, ואתם נודדים, ואתם זרים לכל, אתם תהיו כמו קבצנים בסעודה עשירה. כולנו יכולים לתאר לעצמנו איך היינו מרגישים בסעודה עשירה אם היינו קבצנים. שורה הבאה. ונשטיינדיק בי פרמדה שוולן, ועומדים... שטיינדיק, הצורה הזאת... בעמידה. תוך כדי שעומדים. תוך כדי שעומדים על סיפים זרים. על מפתנים זרים. על מפתנים זרים, כאילו לפני הדלת של בית. של אחרים. של אחרים, כן. אין אוהל, אין מקום מגורים, כן. ואת עיר די וונדן זיך אופדקן,
אתם תכסו את הפצעים. לא, לא, כתוב אויפדקן. אופדקן, כן. תגלו. נכון, תגלו את הפצעים שלכם. אתם תגלו את הפצעים שלכם, und verfremde sie euch stellen, ותציגו אותם לפני זרים, כדי שירחמו עליכם. על זה אני מוסיף, כמו שקבצנים עושים ברחוב כשרוצים לעורר רחמים. הלאה. אז מה זה וונדן? פצעים. וונד זה פצע. פצע. וונד ביחיד זה פצע, וונדן פצעים. מרוב שהם סוחבים את עצמם, ואין להם איפה לגור, כן, ואין להם מה לאכול, וכולי וכולי. כן. הציטר דיקה הנט אויסטרקן, אתם תפשטו יד רועדת. נכון. und beten Hilf auf Bettler loschen, ותבקשו עזרה בשפה של קבצנים. כן. Nur euch betteln wird ihr vergelt. מה זה? euch betteln? אוקיי. לא ייתנו לכם? איך את אומרת? לא ייתנו לכם או... לא, לא, לא. בטלן זה לקבץ נדבות. אויס בטלן זה מה שמקבלים אחרי שמקבצים נדבות. ירבטויס בטלן תשיגו על ידי קיבוץ הנדבות, מה אתם תשיגו? ואת עיר פרגלת, אתם תשיגו כסף, כאילו... מעט כסף. מעט כסף. את השורה הבאה. ולבן ואת עיר פרגרושן, וחיים תמורת... for the groschen. גוש, כסף קטן. כן. ואתם תחיו בגרוש ליום, או בגוש. כן. אבל לא הבנתי את השורה הקודמת. זהו, גם אני לא לגמרי, כן. זהו. נו, אויס בטלן ואת עיר פרגלת. כתוב פרגלת. כן, אז אולי אני מבין את זה, אני חושב, ואתם תצליחו לקושש נדבה בכסף, לא אומרים כמה, ותחיו לפי גרוש, אני מוסיף ליום. זאת אומרת, גם מה שיתנו לכם... מעט כסף. כן, אבל מה שייתנו לכם... אירוניה. מה שייתנו לכם, יספיק לכם רק לחיות גרוש ליום. זאת אומרת, חיים לא טובים. כן. שורה הבאה. מינימום. And also we say for the grosze, it's like ironia that your life is just for the grosze. You will build your life for the grosze. It's like your life worth very little. It's not worth any much. שורה הבאה. רק רגע, אני לא הבנתי את פירוש המילה אויס בלטן. לא, אויס בטלן? רגע, אויס בטלן, תראה. בטלן זה לקושש נדבות. הפרפיקס אויס זה לעשות פעולה עד הסוף. כשאתם תקוששו נדבות בסוף פעולת בקשת הנדבות, כן? אתם תקבלו כסף שיספיק לכם לחיות יום יום בעד גרוש אחד, כי הכסף יהיה מועט. זה הפירוש שלי. זהו, עכשיו מתחיל בית חדש. בית חדש. שלמה, בבקשה. תקרא את כל הבית. Now I will understand. Und schwer wird euch das Leben werden und lange Nacht und nicht ein Stern und euer Krechts vertrockt der Wind und euer Kohl
will Gott nicht hören. Und schrecklich groß wird sein die Neut, wie groß und schrecklich ist die sind, und ihr wird Chalischen dem Tod und Bänken wird ihr noch ein Leben, nur Gott wird euch nicht beide geben, und schrecklich wie bei wird sein der Schmerz, afilo euer eigen Herz wird euer eigen Mäul nicht glauben, ihr wird sich proben heuben antam ton und wird nicht kennen, das ist a Kever nur begruben, seid ihr dort Lebendigkeit, das ist a feierdicke Gehennom, was wird kein Andigkeit mal haben, nur se ist a Gehennom on Tod. סוף הבית. טוב, אני הבנתי 80%, שזה בסדר גמור. שורה שנייה, ראשונה, שלמה. Und schwer wird euch das Leben werden. תרגום. החיים יהיו קשים לכם. לא יהיו. כי אם היה כתוב יהיו, היה כתוב ושבר ואת אייר לבן זין, אבל פה כתוב ושבר ואת אייר דוס לבן ורן. איך תדייק יותר בתרגום? הפועל ורן, מה תרגומו לעברית? זה תרגום קשה, לא פשוט. אולי נהיו. נכון, זה תהליך שהולך וקורה בזמן. ונשבר ואת אייך דוס לבן ורן. תתרגם עכשיו. והחיים יהיו. והחיים שלכם יעשו קשים יותר ויותר, זה אני מוסיף. שורה שנייה. הלנגה נחט וניט אין שטרן. לא כתוב אין. שלמה, יש ליצה, כשאתה רואה שני יהודים, מבחינה סטטיסטית, אל תגיד אין, תגיד אין, ואתה תנצח סטטיסטית יותר. שלא ניסה לתקן אותך פחות. אונית איינשטרן. לא אין. אונית איינשטרן. כשאתה רואה שני יהודים, תגיד אין. כן. לילה ארוך ללא כוכב אחד. תקרא עוד פעם ביידיש את השורה. הלנגה נחט אונית איינשטרן. כן. איך תתרגם? Und Eier Krechts. לא, אתה כבר תרגמת. תתרגם עוד פעם על lange Nacht und nicht ein Stern. Und lange Nacht und nicht ein Stern. Und nicht ein Stern. לילה ארוך וללא כוכב אחד. אלה יהיו חייכם, הם יהיו חיים כלילה ארוך אחד, ולא יהיו בלילה הזה אף כוכב שיעיר לכם את הדרך. שורה הבאה. אייר קרחץ. אייר זה ביצים. פה לא מדובר על ביצים. אייר קרחץ. פרטרוקט דר וינט. תרגום. וההנחה שלכם תסחוב את הרוח
כן, וההנחה שלכם נושאת הרוח. כן. אף אחד לא ישמע את ההנחות ואת הסבל שלכם. שורה הבאה. Und eier Kol will Gott nicht hören, ואת קולכם אלוהים לא ישמע. שורה הבאה. Und schrecklich groß wird sein die Neut. כן, רגע, לפני שאתה מתרגם את השורה הזאת, אני רוצה להעיר לגבי שתי השורות הקודמות שקראת ותרגמת. ביאליק משתמש כאן, אני לא למדתי תנ"ך, אז אני לא יודע איך קוראים לטכניקה הזאת, הרי בפסוקים בתנ"ך, אותו דבר נאמר פעמיים בלשון שונה. מישהו זוכר איך קוראים לסגנון המקראי הזה, התנ"כי? אני חושב שקוראים לו תקבולת. בדיוק. אז בשתי השורות האחרונות שקראת, לא זאת שעוד לא תרגמת, הרי ביאליק משתמש בתקבולת, בשורה אחת הוא אומר דבר אחד, בשורה השנייה הוא אומר אותו דבר במילים אחרות. פה ההנחה הרוח תישא, ופה קולכם אלוהים לא ישמע. זה בעצם אותו דבר. גם סגנון כזה של תקבולות, ולא חסר בפואמה הזאת, הוא קשור לתת הכותרת נביא איש, בסגנון של הנביאים. טוב, תזכיר לנו את השורה שכבר קראת, אבל עוד לא תרגמת. Und schrecklich groß wird sein die Neut. תרגום. לא, אתה רגע, לפני התרגום. תעשה מזה בבקשה משפט בפרוזה, על ידי אותם מילים אבל בסדר אחר. Die Neut wird sein schrecklich groß. מצוין. עכשיו תתרגם. אני לא זוכר מה זה נויט. מי יכול לעזור? מצוקה. מצוקה. נויט זה מצוקה. אז הנשיקה תהיה... לא נשיקה, מצוקה. המצוקה תהיה גדולה ואימתנית גדולה. יפה. נורא גדולה, נורא גדולה בעברית. כן. שרקלר גרויס, נורא גדולה, או גדולה מעוררת אימה. כן, אימתנית. בסדר, שורה הבאה. Wie groß und schrecklich ist die sind, כמו שהשמש היא גדולה. לא, למה שמש? מה עם המוזיקה שלמדת בצעירותך? לא כתוב זון, כתוב זינט. מי יודע מה זה זינט? זינט זה חטא, לא? חטא. חטא, בדיוק. מה זה? עוד פעם? חטא. פשע, חטא. חטאים, חטא. והחטא, והחטא הוא גדול והיום. שלמה, רגע. תקרא, השורה האחרונה הזאת היא המשך של השורה הקודמת. תקרא את שתי השורות ביחד. Und schrecklich groß wird sein die Neut, wie groß und schrecklich ist die sind. עכשיו תתרגם. נויט זה מצוקה. גדולה ואיתנית תהיה מצוקה. המצוקה, וגדולה ואיומה, וגדול והיום יהיה החטא. אתה רק פספסת את המילה הראשונה,
בשורה האחרונה שקראת. את המילה וי לא תרגמת, ואז פספסת את המשמעות של שתי השורות. מה זה וי? כמו, וי גרויס, וי גרויס, כמו, כי יש רגלך גרויס, באותו... רגע, אני שואל את שלמה. הכוונה היא ששלמה יבין למה הוא דילג ומה זה עשה למשמעות. כן, נכון. השורה השנייה מסבירה את הראשונה. כמו שהחטא הוא גדול ואיום. ולכן, כגודל החטא, ככה המצוקה תהיה גדולה ואיומה. שורה הבאה. ונרבט חלשן דם טויט, ואתם תתעלפו מהמוות. טוב, כאן חלשן דם טויט, ביאליק משתמש באידיום שהוא כל כך מרוכז ומתומצת, שאי אפשר עם המילים של השורה הזאת לבנות משפט בפרוזה. למה? מכיוון שהביטוי חלשן דם טויט פירושו להרגיש עילפון כל כך קשה עד שאתה מבקש את המוות. נו באמת. בשתי המילים חלשן דם טויט, שלוש המילים האלה, המשמעות הזאת לא גלומה בהם. ולכן זה אידיום שמאחוריו יש טיעון שלם שלא נאמר. ירבט חלשן דם טויט, זאת אומרת, אתם תתעלפו או אתם תרגישו עילפון כה קשה שזה יציק לכם עד כדי שתבקשו את המוות. שורה הבאה. בנקן ואת עיר נוחן לבן ואתם תתגעגעו לחיים. כן. נור גוט בוס אייך ניט ביידה גבן. לא קראת את כל מה שכתוב. נור גוט ואת אייך ניט ביידה גבן, כן. לא, קודם, במקום ואת קראת ווס. נור גוט ואת אייך ניט ביידה גבן. ניט ביידה גבן. ביידה גבן. תרגום. אבל אלוהים לא ייתן לכם, ביידה זה יחד, ביידה זה שניהם, לא ביידה אלא ביידה, שניהם. מה הוא לא ייתן שניהם? איזה שני דברים הוא לא ייתן? מי יכול לעזור? לא מוות ולא חיים. זאת אומרת, כמה שנוראה התוכחה, אתם תבקשו, תרגישו שאתם רוצים את המוות, כי תרגישו מאוד לא טוב, ותתגעגעו לחיים, ואלוהים לא ייתן לכם לא את זה ולא את זה. שורה הבאה. ונשרק לך וי בית זין דר שמרץ. מה בא אחרי המילה שרק לך? שני וווים ושני יהודים. וי. וי. ונשרק לך וי בית זין דר שמרץ. עוד שורה, תקרא את שתיהם ביחד. אפילו אייר אייגן הרץ. אפילו אייר אייגן הרץ. עוד שורה. זה כבר ואת אייר אייגן מויל ניט גלויבן. אוקיי, אז אני טעיתי. השורה הראשונה שקראת צריך לתרגם אותה בנפרד. ושרק לך, איך תקרא אותה עוד פעם? ושרק לך וי וזין דר שמרץ. לא וי, אין שם פתח תחת שני היהודים.
אני מייעץ לך, כשאתה רואה בכתיב לא מודרני ביידיש, אתה רואה שני יהודים, אז תקרא A, כן? ושרקלך ו' וזין דר שמרץ. תתרגם. והכאב יהיה נורא. כן. עכשיו, אם אני עושה מזה משפט בפרוזה, אונדר שמרץ והכאב, וזין שרקלך ו' יהיה נורא, אוי ואבוי. ו' במובן של צער על כאב. ועכשיו תקרא את שתי השורות הבאות ביחד. אפילו אייר אייגן הרש ואת אייר אייגן מויל ניט גלויבן. תרגום. אפילו הלב הפרטי שלכם כן. לא יאמין למשמע פיכם. בדיוק. יפה. שורה הבאה. ירבט זיך פרהבן. לא, פה יש איזו מחיקה, אז אני לא יודע. מי רואה שם יותר ברור? פרובן. פרובן הויבן אויבן. פרובן. ירבט זיך פרובן הויבן. רגע. במילה הזאת החצי מחוקה, איזה אותיות יש? אם אני לא טועה, זה פי, רש, 3 ו"ים ונון. האות הראשונה זה ה'? פי. פי דרושה. פרובן. ירבט זיך פרובן, תנסו. ירבט זיך פרובן. ירבט זיך פרובן, הויבן. כן, תרגום. אתם תנסו, תתחילו. לא, ירבט זיך פרובן, הויבן, אם שמעתי נכון. אתם תנסו להעלות את עצמכם כלפי מעלה. אותם טון und wird nicht können. תרגום. und אותם טון und wird nicht können. לא, אני לא מבין את זה. מי יכול לעזור? אולי זה ללא נשימה. אתם תנסו לנשום. לנשום ולא. ולא תצליחו. תנסו לנשום ולא תצליחו. אתם, הרי אם אתם זוכרים בהתחלת הפואמה דובר על זה שהעם הולך להיחנק. כן. יבקשו את המוות, יתגעגעו לחיים, אלוהים לא ייתן להם לא זה לא יצא. הם יהיו במצוקה נשימתית, ינסו להתרומם, הם עומדים להתמוטט, להתרומם מעלה, לקבל אוויר, לנשום, והם לא יצליחו. שורה הבאה. Das ist a Käfer nur begraben. רגע, מבחינת הקריאה, Das ist a Käfer. זהו קבר. לא, הקריאה עדיין. Das ist a Käfer, ואז כתוב נור או גור. אני חושב שזה גור. Das ist a Käfer, גור בגרובן. כן, תרגום. The black groben. זהו קבר, רק כדי לקבור. נכון. זאת אומרת, אתם למעשה, כך אני מבין, אתם נמצאים למעשה ולא יודעים, אתם נמצאים בקבר, כן, שאתם כבר קברו אתכם, אבל אתם לא יודעים את זה.
שורה הבאה. Seit ihr dort Lebedikerheit. אמרנו שאם אתה רואה שני יהודים, תנסה מבחינה סטטיסטית להיות on the right side, ותגיד לבדיקרהייט. לא, אבל אין פה שני יהודים. לבדיקרהייט, נכון. Seid ihr dort לבדיקרהייט, תהיו שם במצב של חיים. תגמור, גמרת לקרוא את השורה? סליחה? מהי השורה המלאה? תקרא את השורה המלאה מהמילה הראשונה ועד המילה האחרונה של אותה השורה. Seid ihr dort לבדיקרהייט. זהו, אז זה נמשך מהשורה הקודמת. בגרובן seid ihr dort לבדיקרהייט. זה מה שבשירה בצרפתית אנחנו קוראים אנז'מבמן, כאשר שורה הבאה מתחברת מבחינה דקדוקית לשורה הקודמת. אתם קבורים שם באותו קבר לבדיקרהייט, כשאתם עדיין בחיים. שורה הבאה. Das ist ein feierdicker Gehenom. זה גיהנום של אש. כן, שורה הבאה. Es wird kein Ande, kein Moll haben. Was wird kein Ande. לא כתוב אנדה. ein nun דלת ein. עין ביידיש זה לא מה זה עין ביידיש? איך אנחנו מבטאים אות עין ביידיש? אנדה. ודאי. עין זה לא בעברית, זה המילה ביידיש, זה אנדה. Was wird kein Ende? Was wird kein Ende, kein Mal haben? תרגום. Was wird kein Ende, kein Mal haben? תזכיר לעצמך לא יודע מה זה אנדה. אתה לא יודע, כשאתה רואה סרט אמריקאי, מה כתוב בסוף הסרט? כתוב אנד? אנד, פיניש. זה הסוף. Was wird kein Ende, kein Mal haben. זאת אומרת, לא יהיה לזה אף פעם סוף. בדיוק. זה סוף הבית? נור שאיז הגהנום אונאיטוית. זה רק יהיה גהנום של מוות. לא, תראה, העניין הוא, צריך לדייק בזמן הפועל. נורס איז זה לא זמן עתיד. אז איך תתרגם? זה לא זמן עתיד. רק שזה גהנום של מוות. כן. ללא, און עתוית. גיהנום בלי מוות. כשאתה חווה את הגיהנום בחיים. שזה הרבה יותר חמור. זה סוף הבית? לא, כן, יש עוד בית אחד, קטן. יש קצת, לא, יש אבל קצת. זה 7:30. נעצור כאן, רגע. אנחנו נעצור כאן ונשאיר את הבית האחרון לפעם הבאה. עכשיו תראו, בפעם הבאה אני אומר לשלמה ולכולכם, אני שלחתי לכם פרודיה שדרטונקלר כתב על הפואמה של ביאליק. הפרודיה נקרא מסע תיאטר, מסע תיאטר. תכינו לכם לפעם הבאה את הפרודיה של דרטונקלר על דוסלט סטבו. בסדר. ובפעם הבאה אנחנו נפתח את הפגישה בשאלה, תחשבו אם תזכרו עד הפעם הבאה, האם באמת מה שאני אומר
או מה שהשתמע מהמבוא שכתבתי, האם באמת פואמה זאת יש לה נבואת הלב על השואה. זהו, כאן אנחנו עוצרים, מודה לכם, תודה רבה לך. וניפגש תודה רבה. ביום רביעי, עוד יומיים, להתראות. תודה רבה. אנה, כן? מחר ב3 נדבר. בשלוש ישראלי או בשלוש פולנית? ב2 פולני, בסדר? 2 פולנית, נכון, בסדר, מצוין. להתראות. להתראות. ¿Todo? Saco la camisa, hace calor. Me saco la camisa, hace calor.